בימי שבת ובימי חג נראה כאילו אין ירושלים עיר אחת. במערב העיר הורגשה אווירת החג. הרחובות היו ריקים ונראו בהם רק אנשים בדרכם מבית הכנסת לבתיהם ולהפך. שני אירועים ציינו את החג בירושלים. הראשון היה תפילה המונית ערב החג ליד הכותל המערבי, ואילו השני היה קיום מצוות התשליך במעיין השילוח שבמזרח העיר. במזרח ירושלים אין ראש השנה, עסקים כרגיל וקצת יותר. נראה כי 7 שנים אחרי המלחמה עוד מוצאים התיירים הישראלים מציאות בעיר העתיקה. כוחות הביטחון נערכו לקראת החג, חיילים הוצבו במקומות רגישים והמשטרה הגבירה את ציוריה. ידיעות על כוונת ארגוני החבלה לבצע פיגועים בישראל במטרה להשבית את שמחת החג לא מנעו מרבבות מטיילים לסייר בשני ימי החג בגליל המערבי גם בקרבת הגבול עם לבנון. חרף המתח הביטחוני ששרר בשבועות האחרונים באזור זה בעקבות ניסיונות חדירה של מחבלים נראתה תנועה ערה של כלי רכב שנעו צפונה לאתרי הפיקניקים והטיולים באכזיב ובראש הנקרה. בחסות אמצעי ביטחון מוגברים שנקטו כוחות הביטחון ומשטרת מרחב הגליל, יצאו רבבות לבלות את החג בגן הלאומי החדש שנחנך באחרונה באכזיב. קרבת האתר כדי קילומטרים ספורים בלבד מן הגבול הלבנוני לא הרתיעה אלפי נופשים לערוך כאן פיקניקים וליהנות מרחצה בבריכת מי הים הטבעית שבשטח הפארק. גם צפונית יותר, לכל אורך רצועת החוף עד צוקי ראש הנקרה, נראו רוחצים רבים על שפת הים. על הצוק עצמו, בקרבת מעבר הגבול, באו רבים להשקיף על הנוף, להתבונן במחסום ובתחנת הגבול, ולהנות מריחוף ברכבל ומביקור בנקרות הסלע שמתחת לצוק. בצפון הייתה תנועת הקייטנים השנה קטנה יותר מבשנים קודמות. אלה שבאו, בילו את החג במקומות קיץ מובהקים. רבים סיירו ברמת הגולן. בבתי המלון ובחניונים הייתה אמנם התפוסה מלאה, אולם ההמונים שנהגו להציף בכל שנה את חופי הכנרת לא נראו השנה. אף כי מרבית הקייטנים בילו בתחומי הקו הירוק, רבים מהם נסעו לרמת הגולן, תוך ניצול השקט השורר שם כדי לבקר ביישובים ולסייר באתרים השונים שפותחו לאחרונה. במיוחד, בלטה תנועת המטיילים במצודת קלעת נמרוד שבצפון הגולן. הטיולים בגולן נערכו בשעות היום. החל משעות אחר הצהריים, המו כבישי הגליל כלי רכב שנעו מהצפון אל מרכז הארץ. אווירת החג הורגשה אמש היטב ברחובות תל אביב. אמנם ברחוב דיזנגוף נפתחו כמה בתי קפה, אולם מספר המבקרים בהם היה קטן מהרגיל. מסתבר כי תושבים רבים העדיפו לבלות את ליל החג בבית. הבוקר עמו הפארקים והגנים בגוש דן אלפי מטיילים. רבים מהם בילו את שני ימי החג בפארק הירקון, כשהם לנים באוהלים שנטו בפארק. עם בוקר הצטרפו אליהם מטיילים רבים, מצוידים היטב במזון ובציוד ספורט. אחרים העדיפו את שפת הים וניצלו את שני ימי החופשה לרחצה, שייט, משחקים ושיזוף.